זוהר קדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בהדרא רבה. אנחנו נמצאים היום בעמודים סמך א' עד סמך ג' שהוא מספר 8. אנחנו נמצאים בעמוד סמך באות מ' ב'. למדנו על תיקון העיניים, שהעיניים מרמזים לנו על תיקון של הלמד הצלם, שהעיניים של אריחנפין הם עיניים פתוחות. זהו תיקון הוו שלנו, פקיחו דה עינין, והוא מתבטא בבית עינין, שהיוד בבחינת העיניים יצא מהאוויר ואפשר להשפיע את הערת רוחמה. בשונה מהאודנין, שלמדנו ששם היוד לא יוצא מהאוויר. בבחינה זו שהיוד יצא מהאוויר, נפקחו העיניים בהערת חוכמה בחסדים. זה לא חוכמה בלי חסדים, כי אחרת זה חושך, אלא זה חוכמה עם חסדים, ולכן האור יכול להתבטא. כל מה שבא ברחמים, אין לו כסות עין. למדנו שבריחנפין, שהוא כולו רחמים, לא צריך כסות לעיניים ואין גבות. דומה הדבר לדגת הים, כך אמר רבי שמעון לרבי אבא. שאל אותו, למה זה רמוז אותם עיניים? אמר לו רבי אבא, לדגת הים, שאין להם כסות עין ואין להם גבות, והם לא ישנים, והם לא צריכים שמירה על עיניהם. למה? מכיוון שנמשכים ברחמים. זאת אומרת, כשחוכמה באה במסגרת של רחמים, אז היא לא צריכה השגחה. על זה כתוב, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מי הוא שומר ישראל? אריחנפין, ששומר על זעירנפין, שזעירנפין נקרא ישראל. כך הגענו לאות מ"ב. אות מ"ב למעלה, כתיב. הנה עין השם אל יראיו, וכתיב. עיני השם הם המשוטטים בכל הארץ. רואים שפעם כתוב בלשון יחיד, עין השם, ופעם עיני השם, בלשון רבים. לא קשה, הא בזעירנפין, הא באריחנפין. ואם כל דע, תראה עין עין עינו, ויתחזרו לחד. אינה די חיבר בגור חיבר, וחיבר דקליל לכל חיבר. עוד מבית הסולם. הנה עין השם אל יראיו, שמשמע עין אחת, כתוב עין. וכתוב, עיני השם הם המשוטטות בכל הארץ, שמשמע שיש יותר מעין אחת. מיעוט רבים שתיים, משמע שיש שתי עיניים. הוא משיב, לא קשה. כאן כשמדובר על שתי עיניים, מדובר בזעירנפין. וכשמדובר בעין אחת, מדובר בריחנפין. ועם כל זה, למרות שמדובר בריחנפין, על שתי עיניים, אין עין אחת. שזה שתיים שחזרו להיות אחת. ואת זה רוצה להסביר לנו בעל הסולם, מה הכוונה שהם שתיים שחזרו להיות אחת. פירוש. בזעירנפין, עין ימין לחסדים. ועין שמאל היא הערת חוכמה. ועל כן הן בית בחינות, בית עיניים. מה שאין כן באריחנפין שאין בו שמאל. וזה קצת קשה. איך יכול להיות שלא יהיה שמאל? אז צריך להגיד אין שמאל מגולה. והוא כולו ימין. למה? כי על שמאל נכלל בימין. ונמצא שגם עין שמאל שבו, אף על פי שהיא חוכמה, מכל מקום היא מוחזרת לחסדים. זאת אומרת, היא קיימת, יש ערך של חוכמה, אבל חוכמה שמוחזרת לחסדים. כלומר, שאין לחוכמה שום שליטה. ושתיהן כבחינה אחת שהיא חסדים. ועם כל דה, ועם כל זה, תראה עינין, עינון, ובכל, עם כל זה, שתי עיניים הם. והתחזרו לאחד וחזרו לאחד.
שאין הפירוש שגם עין שמאל היא חסדים, שאם כך, היו באמת רק עין אחת, מה אתם לעשות שתיים עיניים שהם חסדים? אלא הפירוש שהם בית עיניים, בית בחינות, שהימין הוא חסד והשמאל הוא חוכמה. אז מה ההבדל מזעיר אנפין? אלא שכאן בעיר אנפין הם נחזרו לאחת, שהשליטה היא לאחת העיניים, לעין ימין שהיא חסדים. ומרחיב את ההסבר. אומר, נודע שיש בכל עין ג' גווני עינה, ג' גוונים בעין, שהם לבן, אדום וירוק. שהוא סוד ג' קווין. ימין זה לבן, אדום זה שמאל, אמצע זה ירוק. שימין הוא חסדים, לבן, ושמאל הוא חוכמה, אדום, ואמצע ירוק הוא כלול משניהם. ולפי האמור שבריחנתם, כולו ימין, איך מתבארים ג' גווני עין? כן, ברור שאלה. עוד פעם, אם אתה אומר לי שבזירן פלקו לא ימין, אז איך יהיה לשם צבע אדום? כי אדום זה שמאל. איך יהיה לי ירוק? הוא קו אמצעי, אתה אומר לי שהוא ימין. זה שכתוב עינה, תהי חבר בקור חבר. עין שהוא לבן, חבר בתוך לבן. וחבר זה כליל כל חבר. ולבן שכולל כל הלבן. והוא כן, שאומר הזוהר, לחלק בין עתיק לעריך אנפין. שעתיק הוא בבחינת דעלה אל המנדה, זה למעלה מזה. שהוא בבחינת כתר, המרומם לגמרי מחוכמה. אבל עריך אנפין, יש בו גם כן חוכמה, אלא הוא דעלה גאו מנדה. אז הוא אומר, קודם כל, בוא נראה. כשחילקנו בין עריך אנפין לעתיק, אמרנו שעתיק באמת הוא כולו למעלה. ואין לנו השגה בו, אין בו חוכמה, הכל אמונה, הכל חסדים, כל הרחמים שמתפשטים לתחתון. אבל בעריך אנפין למדנו שיש חוכמה. אז אם יש חוכמה, אז איך אתה אומר לי שהעין שלו כולו ימין? אז מה זה דלי גו מינדה? זה מתוך זה. שהחוכמה סתימה שלו היא בתוך הגלגלתא שהיא הכתר. והשליטה היא לגלגלתא. אף כאן יש בית עיניים, חסדים וחוכמה. זאת אומרת, כמו שראית את ההבדל בין עריך אנפין לעתיק, ככה על אותו רעיון אתה יכול לראות מה זה נקרא בית עיניים בעריך אנפין, שחזרו להיות עין אחת. אלא שהשמאלית, העין השמאלית, שהיא חוכמה, עברנו לעמוד סמך א', היא בתוך הימנית שהיא חסדים. ועל דרך זה בית קווים, ימין ושמאל, שבכל עין שלו הם גם כן דה בגו דה, זה בתוך זה. אז גם בתוך כל עין מבית העיניים, שקו השמאל הוא בתוך קו הימין. כי שאלנו, בכל עין יש ג' גוונים. ואתה אומר לי שהוא כולו לבן. אז איך יכול להיות שיהיה אדום? אומר, גם האדום שבכל עין מתכללת בלבן שבעין. וגם העין השמאלית שהייתה אמורה להיות ימנית, העין השמאלית שאמורה להיות אדומה, היא מתכללת בימין. אז היא הופכת, חוזרת להיות לבנה. אז זה קורה גם בתוך העין עצמה, וגם בין שתי העיניים. ועל כן, אבל מי שקו השמאל הוא אדום, הוא חוזר להיות לבן. ובית הקרבים שבעין, אדום ולבן, הן חבר וגור חבר. לבן, בתוך לבן. ולפי זה קו האמצעי הכולל ימין ושמאל, שהם בכל מקום, לבן ואדום, שנותנים לנו את הצבע הירוק. שבגלל שהם שני הצבעים האלה, לבן ואדום, זה נתן לנו את הירוק באמצע. הכלול מלבן לאדום, כמו החמה.
אבל כאן, שהשמאל, איפה כאן? בערך אנפין מצוין, אבל כאן, בערך אנפין, שהשמאל אינו אדום, אלא הוחזר ללבן, נמצא הקו האמצעי, כולל בית בחינות לבן. וזה שכתוב, חבר, נקרא לי לכל חבר. דיינו, קו האמצעי, שבעין ערך אנפין, שהוא נקרא קליל, הוא כולל את בית הצבעים. איזה בית צבעים הוא כולל? לא. כן. לבן ולבן. כולל שני לבנים, כי הכל אצלו לבן. דיינו, קו האמצעי שבעין דרך אנפין, הוא לא ירוק, אלא לבן. הכולל כל לבן. כי הרי גם הימין וגם השמאל אצלו הם לבן. שהוא כולל את הלבן של הימין והלבן של השמאל. וההפרש ביניהם הוא שזה, זה הכוונה היא, עין ימין דרך אנפין, לבן ממקורו, וזה עין שמאל דרך אנפין, אדום ממקורו, אלא שהוא חזר להיות לבן. כי אם אתה אומר לי ששניהם לבנים, אז זה נבדל ביניהם, בין עין ימין לעין שמאל של דרך אנפין. אבל אומר לך, המקור שלו, וזה שהמקור שלו אדום והוא חזר ללבן, זה עושה אותו שמאל. עוד מם ג' עוד מם ג' חברה קדמה, נעיר וסליק, מנחל להסתכלה וצריר בצרורה, תנה, בתה, שי, חברה, ועדלי ג' בוציני, יקרון הוד, ועדר וחדווה, ולעתין מחדוותה בשלמותה. כן, הדבר מתחיל להיות קצת יותר מורכב. לבן הראשון, דיינו עין, ימין דרך אנפין, מאיר ועולה ויורד להסתכל בזה שצרור בצור. למדנו, יקרא לבן הזה והדליק ג' נרות, הנקראים הוד והדר וחדווה. הוד זה ספירת ההוד, הדר למדנו שזה היסוד. חדווה זה גבורה. נראה את זה בהמשך. הוד יסוד וגבורה זה הוד והדר וחדווה. ולועדים בשמחה בשלמות. זה כתוב בזוהר. בלי הסבר שבעל הסולם, לא היינו יכולים להבין זה. הפירוש עכשיו הוא ארוך, בעצם באים להסביר לנו, בעל הסולם להסביר לנו באות הזה, באותיות הבאות, את ג' הצבעים שבכל עין. גם בעין הימנית וגם בעין השמאלית, מה הם אומרים. אני רוצה להזכיר שאנחנו מדברים במסגרת התיקון השישי שעתיק נותן בערך אנפין, שכל התיקון הזה נקרא פקיחו דהינין, שהוא מבחינת למד דצלם, שהיוד יוצאת מהאוויר ויכולה על ידי כך המדרגה להאיר את החוכמה. פירוש, שאתה מבאר ג' גוונים דעינה, שבעין ימין דרך אנפין, שם סוד ג' קווין. אז על מה אנחנו הולכים לדבר עכשיו, ישראל? לא מספיק להגיד על ימין? מה? מצוין, ג' גוונים שיש בעין ימין. באיזה צבע עין ימין? ועין שמאל? אדום באופן כרגיל. לבן. כיוון שחזרה להיות לבן גם. אז עכשיו אנחנו מדברים על עין ימין ועל ג' גוונים שבעין ימין. אוקיי. הוא מפרש תחילה קו השמאל שבעין ימין דרך אנפין. ונותן. שכל קו מג' קווין כלול משלושתם. כל אחד מהימין שמאל באמצע שבעין ימין עכשיו, הוא גם כלול משלוש. אז עכשיו אני מדבר על השמאל שבימין, שהוא עצמו כלול משלוש. ועל כן, מפרש ג' בחינות הערות בקו השמאל הזה. איזה קו שמאל, איליה? לא. דוד, איזה קו שמאל? ימין שבשמאל.
השמאל שבקו השמאלי, השמאל שבקו הימין. לא, השמאל שבעין ימין. זה הוא רוצה לתאר לנו. עכשיו הוא רוצה לפרש לנו את השמאל, את הגימל קווים שבשמאל שבימין. גימל קווים שבשמאל שבימין. מה? אולי כדאי ציור? יאללה, ציור. אז הוא אומר לנו, יש לנו שתי עיניים. ככה זה עין. שתי עיניים. זה ימין, שמאל. לבן. זה עין שמאל, שהיא אדום, שחזר ללבן. הכל אנחנו מדברים מאריך האנפין, כן? עכשיו הוא אומר שהעין הזאת יש לה שמאל, ימין ואמצע. וגם בעין שמאל יש ימין, שמאל ואמצע. עכשיו הוא אומר, כל אחד מהם, כלול מקים אל קווים. לקו שמאל הזה יש ג' קווים. לשמאל של הימין, גם לאמצע יש ג' קווים, וגם לימין יש ג' קווים. כל אחד מהם יש לו ג' קווים. עכשיו על מה אנחנו מדברים? על הג' קווים של השמאל של הימין. ברור? זה בזכות רואי, יש לכם נוציאו. ועל כן מפרש ג' בחינות הערות בקו השמאל הזה, שהם מבחינת ג' קווים שבו, וזה שכתוב. חברה קדמה שהוא שמאל, איזה שמאל, שמאל די ימין, נעיר בחסדים די קו ימין שבו, הוא מאיר בקו ימין שבו. וסליק עולה, היינו הערת חוכמה שמאירה ממטה למעלה, חוזרת לחסד. ונחית, היינו בחסדים די קו אמצעי שבו, המאיר ממעלה למטה. להסתכלה, דצר עיר בצורה, היינו להשפיע כל גימל קווין אלו אל המלכות, שנקראת צרור החיים. אז רוצה להשפיע למלכות את כל הבחינות מקו השמאל שבעין ימין. ונודע שכל עין כולל 10 ספירות, שם חגת נהים, והחסד כלול מיגה, והן מתחלקות בג' קווים. החלוקה היא קצת קשה. גבורה, הוד ויסוד. אם יש חגת נהים, אז אומר לנו שהחסד יש בו, אומר שמתחלק. עכשיו אנחנו מדברים על השמאל. החסד כלול מיגר, ואני מתחלקות בג' קווים. גבורה, הוד ויסוד בקו שמאל. מה ישר קופץ לנו לעין? למה יש יסוד בקו שמאל? זה יסוד, זה קו אמצעי. אלא, אולי לומר, רק על הגבורה שביסוד הוא מדבר. בהמשך נותן בעל הסולם תשובה, והוא אומר שהיסוד והתפארת התחלקו לימין ושמאל. שהיסוד יותר נוטה לשמאל, והתפארת נוטה יותר לימין. לכן החלוקה היא גבורה, הוד ויסוד, נראה בהמשך בקו הימין, החלוקה תהיה חסד, נצח ותפארת. ולמה זה ככה? מכיוון שלמעלה מחזה, שזה נקרא חגת, הוא לא כותב את זה פה, וכמו שלמדנו, שבחגת, למעלה מחזה, זה חסדים מכוסים. אז התפארת שהיא משמשת למעלה מחזה, יותר נוטה לימין. והיסוד שהוא למטה מחזה, שם מיראה התחומה, הוא נוטה יותר לשמאל. אז הוא אומר לנו, שהשמאל, הקו השמאל הוא גבורה, הוד, יסוד
של עשר ספירות של העין. חסד נצח תפארת הם בקרב ימין. וכללות הגר שבחסד נמשך בקרב אמצעי. אז איך יש לנו עשר ספירות? הרי יש לנו רק חגת נהי, החב"ד נמצא במ"ם דצלם. לא מדברים עכשיו על הל"ם דצלם, על העינים. אז בחסד עצמו יש את הגר, כללות הגר נמצא בחסד, והשאר חגת נהי מתחלקים לימין ושמאל. כיצד הם מתחלקים? חסד נצח ותפארת בימין, גבורה, הוד ויסוד בשמאל. כמו שהתבהר לפנינו, וכאן מפרש ג' ספירות שבקרב שמאל. וזה שכותב, בתא שי חברה, דהיין שנזדבק בבחינת המלכות שבו. ועד לג' בוציני, לג' נרות, אורות, לעקרון הוד והדר וחדווה. מה זה הוד והדר וחדווה? כמו שכותב הזוהר למעלה, מפרש בעל הסולם, דהיינו הוד, יסוד וגבורה. כי הוד זה ברור שזה הוד. והדר הוא יסוד, וחדווה היא גבורה. מאיפה למדת שחדווה היא גבורה? בסוד שהוא גבורה זה יין. ובסוד יין המשמח. וזה נקרא חדוות היין. ומה שחושב יסוד בשמאל, הרי יסוד זה קו אמצעי כמו ששאלנו קודם, אז למה אתה אומר לי שיש לנו בשמאל גבורה, הוד ויסוד? איך שייכת לי את היסוד לשמאל? עונה בעל הסולם, שמיד גם ירגיש בשינוי הזה, אומר הוא, כי קו האמצעי, שהוא תפארת ויסוד, נחלקים לבית בחינות, שהתפארת נוטה לחסד ולימין, ופה נתנו קצת תשובה על זה, כי מחזהו למעלה וזה חסדים מחוסים, באופן רגיל, והיסוד לגבורה ולקו שמאל. אז מה לימד אותנו כאן? הוא לימד אותנו על חלוקה, בתוך קו, השמאל, קו שמאל שבעין ימין. מם דלת. אחר כך אנחנו נחבר את הכל. עוד מם דלת. חברת עניין הנהיר וסליק בנחית, ובתש והפי ג' בוצינין אחרנין, יקרו נצח וחסד ותפארת, ולעתין משלמותה וחדוותה. אז על מי מדבר עכשיו? מה אתם אומרים? לבן השני, מי זה לבן השני? לא השמאל שמתקלל, לא העין השמאלית. עדיין אנחנו מדברים על העין הימנית. קודם דיבר איתנו על השמאל שבעין ימין, עכשיו הלבן השני, האמצע שבעין ימין. למה פה צריך להדגיש את זה? כי קודם אמר לנו שיש לנו שני לבנים. לבן שהוא ימין ולבן שהוא שמאל, שהוא נקרא אדום שחזר ללבן. עכשיו הוא גם אומר לנו לבן שני. אבל לבן השני, פה מדובר דווקא על הלבן השני, שהוא מדבר דווקא על הימין, שבעין ימין. זה הלבן השני. קודם דיברנו על השמאל שבעין ימין, עכשיו הוא מדבר איתנו על ימין שבעין ימין. מה? קודם דיברנו על השמאל שבעין ימין. עכשיו הוא מדבר על הימין שבעין ימין. אנחנו עוד לא מתעסקים בעין השמאלית, רק בימין. אמרנו, בכל אחד מהימין, שמאל ואמצע של ימין הוא כלול מג' הקווים. קודם דיברנו על ג' הקווים של שמאל, שבכל, שהשמאל שבשמאל נקרא גבורה, הוד ויסוד, הימין שבשמאל נקרא חסד, נצח ותפארת, והאמצע שבשמאל זה כללות הגר שיש בו חסד. עכשיו הוא מדבר איתנו על הלבן השני, שהוא קו ימין שבעין ימין דרך אנפין, מאיר מבחינת ימין שבו, ועולה מבחינת שמאל. המאיר בו ממטה למעלה, ויורד הערתו ממעלה למטה מבחינת קו האמצעי, דומה למה שהאיר קודם בשמאל. ויקרא והוציא ג' לראות אחרים הנקראים נצח, חסד ותפארת. ולוהטים בשלמות בשמחה.
כמו שנדבר כל זה ליל בדיבור הסמוך, כמו שקרה בעין שמאל, סליחה, כמו שקרה בצד שמאל שבעין ימין, ככה קורה גם בצד ימין שבעין, צד ימין שבעין ימין. הלאה, ממהי. עוד ממהי, חברת ליטה, לית ונעיר ונחיד וסליג ונפיג מסתימותה דמוכה, ובתש בבוצינה אמצעית השביעה, והפיק אורחה למוחד התאה ומתלעתן, כולו בוצינים דלתתה. מה רבי שמעון יאותו, ועתיק יומי נפקח, אינה עדה הלך, ושאתה תצטריך לי. ממהי, לבן השלישי, מי זה הלבן השלישי, על מי מדברים עכשיו? קו אמצעי איזה? שבימין, מצוין. הלבן השלישי, הקו האמצעי שבעין ימין דרך האנפין. מאיר גם כן בגימל הערות, בגימל קווין. לא הייתו מאיר מבחינת ימין ויורד מבחינת קו אמצעי ועולה מבחינת הערת השמאל, החוזר לימין כנל. למה הוא שמאל החוזר לימין? כי הוא מתנהג בעין שמאל, בעין ימין, כמו שהכלל מתנהג. בכלל, עין שמאל חזרה לימין ונהייתה לבנה, אז גם השמאל שבכל אחד מהקווים הוא חוזר לימין, אז השמאל מתנהג באופן הזה. וזה תיקון, זה מראה שכל העין היא מתוקנת וכל קו הוא מתוקן. כי למדנו שאיך מתקנים את הימין. במקום שיהיה ממטה למעלה וממעלה למטה, לכן הימין יורד. ומבחינת קו אמצעי ועולה, מבחינת הערת השמאל, החוזר לימין, הוא פועל ממטה למעלה ויוצא מסתימת המוח. כלומר, שמוציא הערה ממוח הסתימה, כולל אתגר. הוא מכה בנר השביעי. מי זה הנר השביעי? צרור החיים, המלכות, שמאיר למלכות, דיין שמזדבק בקו האמצעי שבבינה, הנקראת שביעי, שקו האמצעי שבה היא דעת, שעל זה מוציא מן הכללות הגר, הוא מוציא דרך להאיר למוח התחתון לזעיר האנפין, ולוהטים כל הנרות שלמטה שבזעיר האנפין. מפרש בעל הסולם. כי זעיר האנפין הוא קו אמצעי שלמטה, מקבל מקו האמצעי הזה, שבעין דרך האנפין. אנחנו כמובן עוד לא מדברים מזה, זה משהו צדדי פה. כרגע אנחנו לא לומדים על זעיר האנפין, אלא לומדים רק על התיקונים שעתיק נותן בערך האנפין. הוא מזכיר את זה בדרך אגב, שבהמשך אנחנו נלמד את התיקונים של זעיר האנפין, שהוא מקבל את ההערה מערך האנפין ומשפיע אותה למלכות. הוא מקבל אותה בסוד התפילין ומשפיע אותה ללב. אז הוא אומר, כי זעיר האנפין שהוא קו אמצעי שלמטה, מקבל מקו אמצעי זה שבעין דרך האנפין, מהתיקון הזה שנקרא פקיחות דיינין, בעת שמתדבק בו בסוד אשר עין בעין נראה אתה השם. כמו שהתבהר לפנינו, עבר לעמוד סמך בית. אמר רבי שמעון יפהו, ועתיק יומין יפקח עין זו עליך בשעה שתצטרך לו. ועד כאן ביאר ג' גווני עינה שבעין ימין דרך האנפין, שכל אחד מהם מאיר בג' קווים. בעצם מה הוא אמר לנו? אם נרצה קצת לפשט את זה, הוא אמר, בית העיניים דומים, של אחד מן דומים לעיניים של דגים. למה דגים? דגים אין להם גבות, הם לא צריכים חסדים, עיניהם תמיד פקוחות, מבחינת לא ינו ולא ישן שומר ישראל, הם לא צריכים לסגור את עיניהם, כי הם לא צריכים שמירה, מכיוון שכולו בחסדים. ועל כן, במצב הזה, העין היא תמיד לבן, והאדום שבא לו בא לידי ביטוי. וכל ג' הקווים פועלים כך שהם משפיעים למטה. כך למדנו בימין. אותו דבר בואו נראה, נלמד בשמאל. עכשיו הוא צריך להסביר לנו את ג' הקווים, איזה? של? שבעין שמאל דרך האנפין. שבכל אחד מה יש? ג' קווים. ג' קווים. נכון מאוד, אותו סדר. עוד ממבב. עוד ממבב. תנא חיבר בגו חיבר, וחיבר דחליל כל חיבר, חיברה קדמה, נעיר וסליג, ונחית לתת לתלת בוצינה דהסתר שמאלה, ולתין והסכן בעי חיברה, כמן דהסכי גופה וסמין תבין, וברכין נלמד אבו אלוהי וקדמתה. אחר שפרש ג' חיברין, ג' לבנים, דעין ימין, המשיך לפרש ג' חיברין דעינה שבעין שמאל דרך האנפין. אז מה הולכים לפרש?
את העין הזאת שהייתה אדום, שחזר ללבן בערך אנפין. הוא אומר, למדנו לבן בתוך לבן, שקו השמאל הוא חזר ללבן. מחמת שבא בתוך לבן שבימין. ולבן הכולל כל לבן, שהוא קו אמצעי. הכולל ימין ושמאל שהם לבן תוך לבן, הוא מפרש. לבן הראשון, איזה לבן הראשון מדובר עכשיו? נכון. הקו השמאל, הצד השמאל שבעין שמאל. זה הלבן הראשון שמפרש. לבן הראשון הוא השמאל שבעין שמאל, שהוחזר ללבן. כמו שכל העין שמאל הוחזר ללבן, גם השמאל שבשמאל הוחזר ללבן. מה היה קודם? אדום. אדום. מאיר מערת ימין ועולה מערת השמאל. ויורד למטה מערת קו אמצעי, כמו תיקון של ג' קווים רגיל. והרי יש בו ג' קווים, אז היותו בג' קווים מתקן אותו. יורד לשלושה נרות שבצד שמאל, שהם גבורה, הוד ויסוד. איך זה שיש לנו יסוד בקו שמאל? כי הוא נוטה לשמאל, נכון? ולוהטים ורוחצים בלבן הזה, כי מי שרוחץ גופו בבשמים טובים וברכות. על מה שעבר עליו תחילה, פירוש. כל אלו הפרצופים נתקנו, יופי. כל אלו הפרצופים נתקנו מזין מלאכים דנקודים שנשברו. מה זאת אומרת? אם היינו רוצים יותר לדייק, היינו אומרים שנשברו או, מה? נתבטלו, נכון? כי אם מדובר על עריך אנפין, וכאן שמדובר על עריך אנפין, הוא לקח לתקן את אחפ דקטר דנקודים, אחפ, אולי נגיד אחפ דראש דקטר, שיהיה ברור שזה ראש. חב דראש דקטר דנקודים, שלא נשבר, רק התבטל, דהיינו, ירד לגוף שהוא למעלה מפרסה. ונתבהר לסיבת שבירתם בעולם הנקודים, מפני שלא היה תיקון קווים בזאת. והיה השמאל מתגבר ומאיר ממעלה למטה, ובא לביאה. לא לומד בריאה יצירה ועשייה, שהם היו למטה מפרסה והיו בסיגים. ועל כן נשברו ומתו. וכשהזד הנקודים נשברו ומתו, אז כמובן שגם הראשים התבטלו. ולפיכך, אתה, כשחזר קו שמאל להתקן, מתי אתה? בעולם הצילות, בעולם התיקון. הרי הוא לא רוצה לחזור על אותה טעות כדי שלא תהיה שוב שבירה. כשהוא בא להתקן עכשיו בבחינת עין שמאל דרך אנפין, ובבחינת דה לגומי דה, זה מתוך זה, דהיינו לבן בתוך לבן, שהשמאל כולו הוחזר לימין, שגם השמאל פועל בהשפעה, ולא השמאל שהוא רוצה רק לקבל, היה רוחץ עצמו בלבן הזה. למה? כדי להתקן, כלומר, שעל ידי התקללותו בלבן, דהיינו בחסדים, נטהר מכל הפגמים שהיו לו בעת שבירת הכלים. זאת אומרת, אחד התיקונים זה דווקא שעין שמאל גם תהיה לבנה. וזה שכותב ואסחן, כאילו רחץ את עצמו, בהי חברה, בזה הלבן. כמעט דאסחי גופי, במוסמין תבין וברכין, כמו אחד שרוחץ את עצמו בבשמים. על מה דאבו עלוי בקדמטה? על מה שהיו לו בקדמטה קודם בעולם הניקודים. דהיינו שניתר מכל מה שהיה לה בתחילה בעת שבירת הכלים. ונפטר מכל הדינים על ידי התקללותו זו של השמאל בימין. אז זה הסיבה
שמייצרים את ההתקללות הזאת. דווקא בערך אנפין, שהוא כמו השורש לכל המוחין. בשורש המוחין, השמאל שלך, צריך להיות השפעה. שגם מה שאתה מקבל, גם אם זה בא לידי ביטוי כקבלה אחר כך, הוא צריך להיות השפעה. ככה זה בשורש המוחין שלך. בתת המודע. כי אם לא, אז כשיגיע האור, אתה לא תדע לרצות להשפיע. גם אם אתה תגיד בשכל, במודע, אני רוצה להשפיע, אתה לא תצליח. למה לא תצליח? כי תת המודע שלך שולט. ואז בתת המודע יהיה לך הצד שמושך אותך מאוד חזק לרצות לקבל. אז אומר, אם אתה רוצה לייצר אצלך תיקון, תתקן בתת המודע שלך כמו שתקנו בערך אנפין. ואז אתה יכול לתקן בתת המודע הנפשי שלך, שגם השמאל שלך הוא השפע, שגם הוא לבן. ממזיין. ממזיין. חברת עניין נחית וסליק בנהיר ליטת בוצינה. ללסתר ימינה ולעתין מהסכין מהי חיברה, כמן דעסכה ובוסמין תבין וברכין. על מה דאב או הלואי בקדמתה. אחר שבר בחינת כף שמאל שבעין שמאל דרך אנפין, מבאר לבן השני. איזה לבן שני? השני משלושה שבעין שמאל. שהוא בחינת הימין שבעין שמאל, דרך אנפין. עושה את אותו תיקון של ג' קווים. יורד ועולה ומאיר. דיינו בערד ג' קווים. שהשמאל יורד, והימין, סליחה, הימין יורד והשמאל עולה והאמצעי מאיר. לג' נרות שבצד ימין, שהם חסד, תפארת ונצח. מה עושה שם תפארת? שאמרנו שקו אמצעי תפארת נותן לה ימין. ולא עתים ומתרחצים בלבן הזה שבעין ימין. שנכללו בו בסוד חבר גור חבר, שעוד וכל השמאל נכלל בימין. אז גם פה, כל הימין הזה של השמאל מתרחץ בימין. כי מי שרוחץ גופו בבשמים טובים מברכות על מה שהיה לו, עליו בתחילה עדיין בזמן שבירת הכלים, ואין להקשות, הרי הוא מבחינת ימין. ואם כך, מה יש לו להתרחץ בלבן של העין ימין? בסוד חבר גור חבר. הרי אתה אומר שהוא ימין, נכון? כי העניין הוא שאפילו קו ימין דעין שמאל, היה בעת שבירת הכלים תחת שליטת השמאל, וצריך אתה להתמתק בלבן שבעין ימין דרך אנפין. כי הרי כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא, והוא נמצא בעין שמאל. עין שמאל הייתה אדומה, אז עכשיו הוא צריך להתרחץ אם הוא רוצה להיתקן כעין לבנה גם כן. ממחת. עוד ממחת. חברת ליטאה, נעיר וסליק ונחית ונפיק נעירו דחיברה. אלגו לגו מן מוחה ותש בשרה וחמה קל להצטריך. ופרשה במוחה דרשה ונעיר לתלת כתרי נשתערו. כמעט להצטריך לגלה, היא ניחה כמה עתיק סתימה לכולה. אחר שבער בית חברין, שהם בית קווים ימין ושמאל שבעין שמאל דרך אנפין, מבאר אתה לבן השלישי. מי זה לבן השלישי? יוני? קו אמצעי שבשמאל. נכון, קו אמצעי שבשמאל. שהוא קו אמצעי שבעין שמאל דרך אנפין, הוא מאיר ועולה ויורד. מה זה מאיר? קו אמצעי. ועולה קו שמאל ויורד קו אמצעי. סליחה, ועולה קו שמאל, כן, ויורד קו ימין. דיינו כדרך, הערת ג' קווים כנל. ועל ידו יוצא אור לבן, דיינו חסדים, מפנימי לפנימיות של המוח. דיינו מכוח מסתימה דרך אנפין. הוא פודש בשער שחור דזיר אנפין, כאשר צריך. ובראש, ובמוח של ראש של זיר אנפין. אומר על שלוש הספירות שנשארו שם שם חוכמה מילה ודעת. כי לא נגלה עד אתה רק חגת נהי. עכשיו נקרא באמצעי דה שמאל, מאיר חוכמה מילה ודעת. והן נגלות כפי שנצרח לגלות, אם טוב לפני עתיק הסתום מכל לגלות. כמובן ברצון העליון, מתגלה בפקי חוד העינין, הערת החוכמה מלמד אצלם. פירוש, כמו שחברה, תליטה דעין ימין, כמו שהלבן, בג' הקווים דעין ימין דרך אנפין, העיר למוח התתה, שהוא זיר אנפין, כתם שנדבר לעיל, אף כאן, חברה תליטה, דיין שמאל. ג' הקווים דיין שמאל, דרך אנפין, מיר לזיר אנפין. וזה שכותב הוא ודש בשער האוכמה. דיין לזיר אנפין ששערותיו שחורות, אוכמה. בסוד הכתוב שחורות כעורב. לא לבן כמו ערך אנפין, אלא שחור, בחור.
וברשע שהוא גלגלת שלו, ובראש שהוא גלגלת של זעיר אנפין, ובמוחא דרשע שהוא חב"ד שלו, ואין להקשות. הרי מקודם לכן אמר שברך אנפין הוא עין אחת, ולמה חושב כאן בית עיניים? למה אתה חושב, למה אתה אומר שיש בית עיניים? הרי חזר לאחד, אבל זה כבר, הוא אמר לנו קודם, הוא רק חוזר על זה עכשיו בעל הסולם. והעניין הוא, כי על כן מקדים ואומר, וכן להלן, תראה עיני נינון והתחזרו לאחד, בית עיניים אלו, וחזרו לאחד, כלומר, שהם באמת בית עיניים, אלא לפי שגם השמאל הוא לבן, וחסדים כמו הימין, נחשבים שתיהם כאחת, אמנם, הם בית עיניים, ובכל אחת ג' לבנים, בסוד ימין ושמאל, וכל אחד מהם כלול מג' קווים. ממתת. עוד ממתת. ותן על הסתימה ינה, וינון טרן, והתחזרו לחד, קולהו ימינה, לד בשמאלה, לה נעים ולה דמיך ולה בעל נתירותה. לד ון דאגין עלה, הוא אגין על קולה והשגח על קולה, והשגחות הדיינה מתזן כולו. ולמדנו, העין, העין דרך אנפין, אינה סתומה. מה זאת אומרת אינה סתומה? צריך להגיד, אינה סתומה, אינה סתומה בחסדים מחוסים כמו האודנין. היות, וזה תיקון של למד דצלם שמאיר חוכמה. והם שתי עיניים, והוחזרו לאחת, כי הכל הוא ימין ואין בו שמאל. על זה כתוב, לא ינום ולא ישן, ואינו צריך שמירה, אין לו גבות, לא צריך גבות, שהם חסדים. אין מי שיגן עליו, הוא עצמו חסדים, הוא מגן על הכל והוא משגיח על הכל. מההשגחה של העין הזו ניזונים כולם, ואם רגע אחד לא תהיה ההשגחה הזאת, לא יהיה כלום. עוד נון. עוד נון, תנה, ינה דה אסתים ריג אחד, עלה יחלין לכמה כולו. וגן כך יקרינה פקיחה. אינה אילאה, אינה קדישה, אינה דה אשגחותה. אינה דה לה דמיך ולה נעים, אינה דהו נטורה דה חולה. אינה דהו קיומה דה חולה. ועלה יכתיב, טוב עין הוא יבורך, ועל תקרי יבורך לה יברך. דה יתקרי טוב עין, ומיני מברך לחולה. למדנו, אם עין זו דרך אנפין הייתה נסתמת רגע אחד, לא יכלו כולם להתקיים, הרי כל הערה באה ממנה. משום זה נקראת עין פקוחה, עין עליונה, עין קדושה, עין של ההשגחה, עין שלא ינום ולא ישן, עין שהיא שמירת הכל, עין שהיא קיום הכל. ועל זה כתוב, טוב עין יבורך. ואל תקרא יבורך, אלא יברך, מדוע? כי ממנו כל ההשפעה לתחתונים. כי זה נקרא טוב עין, וממנו מברך הכל. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה ההבדל בין עיני דרך אנפין לעיני זעיר אנפין? שאלה שנייה, הסבר את החלוקה בעין ימין ובעין שמאל דרך אנפין. ובאר כיצד בדרך החלוקה חוזר הכל ללבן. שאלה הבאה. מה התפקיד
של העין דרך אנפין, ומה השמות ומה פירושם כפי שמביא באות נון. עד כאן היום, תודה רבה.